פרופסור חזי לוי, מנהל המרכז הרפואי ברזילי. בבית החולים ישנו רופא שחזר לפני כשלושה ימים מוונציה, והרופא בריא לחלוטין, ללא שום סימפטומים. אנחנו פעלנו על פי הוראות משרד הבריאות, ולאחר שהוא נבדק קלינית ונמצא בריא לחלוטין, ללא שום סימפטומים, פעלנו על פי ההוראה שאין לבודד חולים בריאים, סליחה, אנשים בריאים שחזרו מחול, מאיטליה, אלא אם כן יש סימפטומים. ואז יש לבדוק אותם לקורונה. כפי שאמרתי, הרופא בריא לחלוטין הוא ללא סימפטומים, ואנחנו פועלים בתיאום עם הרופאה המחוזית ועם משרד הבריאות, ועל פי נהלי והוראות משרד הבריאות המעודכנים ממש לרגע זה. לפנים משורת הדין, הרופא נפתק, הוא כרגע אינו במגע עם החולים, ואנחנו נקבל את התשובה ונראה אם אכן חלילה הוא נושא את הנגיף. אבל כפי שאני אומר, האמירה שהרופא מסרב להיבדק הנה בגדר שמועה לחלוטין, שאינה מסייעת לשמור על השפיות ועל חוסר הדאגה בציבור. אנחנו עוקבים אחרי הרופא, הרופא משתף פעולה לחלוטין, ואנחנו פועלים כאמור על פי הוראות משרד הבריאות.